בעולם אידיאלי, כתבה ריקי זקן. בעולם אידיאלי, כולם חברים של כולם. בעולם אידיאלי, אדם אוהב אדם, בלי הבדל אם הוא הגיע מכאן או משם. בלי לעשות עניין אם הוא שחור או לבן, ובלי קשר אם הוא שקט או רעשן, חרוץ או עצלן. בעולם אידיאלי, אדם אוהב אדם. בעולם אידיאלי, כולם קרובים לכולם, לוחצים יד, מחליפים מילה. עולם אידיאלי, מלא בחמלה. בעולם אידיאלי, כולם לב בלב ויד ביד, מקבלים כל אחד, לא חשוב מאיזה מעמד. מחייכים פרחים בסובע, וכולם צומחים לגובה, יודע כל אחד שהוא חבר מיוחד. בעולם אידיאלי, אח עם אח בא לשמוח. בעולם אידיאלי, כולם חברים של כולם.